ניסים כהן, תאריך לידה? 21 לינואר 49. באיזה גיל עלית לישראל? 63, אם אני לא טועה, 63. 63. מאיפה? ארץ, עיר? ממרוקו, מעיר מקנס. אני רוצה לשאול אותך על המשפחה. הורים, סבים, סבתות, אחים. במה הם עבדו? זיכרונות, משחקים, שיש? אין בעיה. ההורים שלי, אבא שלי היה לו חנות, היה חייט, תופר חולצות. כן. מה, הסבא שלי? כן. סבא אחד, היה לו חנות, היה מוכר גרעינים, בוטנים, כל הדברים האלה של קלייה. והסבא השני, היה לו חנות ירקות, של אמא שלי. ואמא? אמא שלי לא עבדה אף פעם. עקרת בית. עקרת בית? כמה אחים ואחיות יש לך? אני בן אחד עם 3 אחיות. הבנתי. בן יחיד. יש לך קצת זיכרונות עם אחיות שלך, משחקים, חוויות? בוא אני אגיד לך. זיכרונות לא כל כך, למה ההפרש של הגילים הוא הפרש גדול מאוד, ביני לבין אחותי. הבנת? זה בשביל זה, לא, אמא שלי הביאה בנים, היו בנים שנפטרו, בגלל זה. אחר כך הביאה את הבת, זה הפרש רחוק מאוד. בשביל זה קוראים לה גאולה, הבת הראשונה. ולמה קראו לה גאולה? קראו לה גאולה על שם שבאה באותו זמן, בדיוק בזמן הגאולה שהתחילו אנשים לעלות ממרוקו לישראל. באמת. יפה. אז אני מבין שאתה הכי מבוגר? הכי מבוגר, נכון. מבוגר. לא, באמת. לעומת האחיות שלי אני מבוגר מאוד. אוקיי, מעניין. אז בוא נדבר על הבית. אתה יכול לתאר לי את הבית? כמה חדרים? איזה בית? במרוקו. במרוקו היה לנו בית מאוד יפה. היה לנו בית סלון, וחדר ענק, ועוד 2 חדרים. ועוד 2 חדרים. כן, זהו. חצר? חצר הייתה? חצר הייתה חצר גדולה, כן. איפה מבשלים? גינה, איפה מבשלים? במטבח, יש מטבח. כן, יש מטבח, מטבח. הבנתי. אתה ישנת לבד? אני ישנתי במיטה לבד. הסברתי לך שהייתי בן יחיד, הייתי בן מפונק, בגלל שהייתי בן יחיד. יפה. אוקיי, בסדר. הייתה לי מיטה מאוד יפה. לא, הזמינו מיטה מאוד יפה. ממש הייתה לי מיטה יפה. אני רוצה לשאול על השכונה. זו הייתה שכונה מעורבת או רק של יהודים? הייתה שכונה רק של יהודים. מלח? היו קוראים לה, לא מלח, אנחנו היינו גרים, היה מלח אל-בלי, היו קוראים לו זה מלח אל-בלי, זה מלח הישן, ומלח זדיד. אני הייתי גר בזדיד, בחדש. הייתי גר ברחוב מאוד, רחוב על שם ישראל, ריג' ירושלים. ירושלים? כן, רחוב ירושלים, באמת. והערבים שם במרוקו, לאף אחד לא היה אכפת לו. באמת, אף אחד לא... אני רוצה לשמוע עוד קצת על הרחוב. אני זוכר שאתה סיפרת לי שזה היה ציר מרכזי, שהמלך היה עובר שם. זה רחוב ראשי. אם אתה רוצה לנסוע, נגיד, לרבת, קזבלנקה, פז, לכל הערים האלה,
אתה חייב לעבור דרך הרחוב שלנו. אנחנו לפעמים היינו בבית, ופתאום שומעים עוד מעט המלך יעבור. ומה קורה שהמלך עובר ברחוב? מה קורה ברחוב? אנשים יוצאים לראות. יוצאים? כן. שמחים? למה המלך עובר? היה מלך שהיה אוהב את היהודים. זה הפלוס שהיה במרוקו, שהמלך היה אוהב את היהודים. מה היה שמו? מולאי אל-חסן. מולאי אל-חסן צאני. מולה? זה מולאי, זה כמו כבוד, כמו אדון. חסן צאני, השני. חסן השני. הבנתי. יפה. מי היו החברים שלך? היו חברים מוסלמים גם? היו לי חברים מהבית ספר. באיזה בית ספר למדת? אני למדתי בהתחלה בתלמוד תורה, כן. תלמוד תורה, ואחר כך עברתי לאליאנס. למדנו שם גם צרפתית וגם זה קוראים לזה אליאנס. עברית למדתם? העברית למדנו. אז בהתחלה למדנו רק בעברית. בתלמוד תורה? בתלמוד תורה, רק בעברית למדנו. היה בית ספר כולו של תלמוד תורה. אחר כך עברנו לאליאנס, למדנו גם צרפתית וגם ערבית. היו חברים מוסלמים? אני לא מכיר ערבים מוסלמים. אני אומר את האמת, שלא היו, בשכונה שלנו לא היו גרים ערבים ולא, בכלל היינו רחוקים מהערבים. היו אולי צרפתים או משהו בשכונה או רק יהודים? רק יהודים, יהודים נקי. הבנתי. באיזה שפה דיברו בבית? דיברו בערבית, לפעמים בערבית, הרוב בערבית. וכשאתה מחוץ לבית, באיזה שפה אתה מדבר? מדברים בצרפתית. הבנתי. אני רוצה לשמוע עכשיו על הקהילה היהודית באמת שתיארת. אתה זוכר איך התלבשו? איך ההורים התלבשו? איך אתה התלבשת? ההורים שלי התלבשו כמו שמתלבשים עכשיו בדיוק. שום דבר לא. ואתה בתור ילד, אתה זוכר איך התלבשת לבית ספר? התלבשתי כמו שצריך. אם צריך מכנסיים קצר, מכנסיים קצר החוצה, ומכנסיים קצר או מכנסיים ארוך. התלבשנו יפה. מודרני. מודרני, כן. הבנתי. אני רוצה לשאול קצת על מאכלים. מאכלים, אוכל, בבית. אתה יכול לתאר לנו שמות של מאכלים שאתה זוכר, איך הכינו אותם? היה לנו אוכל, קוראים לזה מעקודה, בערבית. מעולה. אשתי צוחקת שאני אומר מעקודה. זה מעקודה זה אוכל שהיו מערבבים, כמו זה עם תפוחי אדמה וביצים וקצת פטרוזיליה, ומערבבים את הכל והיו, אופים את זה. עם בשר? בשר? אם רוצים לעשות חתיכות קטנות של בשר, אז זורקים ומערבבים את הכל ביחד. עוד מאכלים שאתה זוכר? מאכלים, רוב המאכלים כמו עכשיו. היה מאכל, לחוץ בלחמס. אתה יודע מה זה לחוץ בלחמס? לא. דג עם חומוס. זה כן, היה דג. תגיד שוב. תגיד את השם שוב. חוץ בלחמס. חוץ בלחמס. עם חומוס. דג עם חומוס. זה אוכל מאוד טעים. זה אוכל, זה רוב, אתה יודע מתי היו עושים אותו? הרוב בליל שבת. הרוב. הבנתי. והיה זה, כמו שאמרתי לך, והיה בשבת היינו אוכלים סחנה. סחנה. אתה יודע מה זה סחנה? סחנה זה אוכל היו משאירים את זה מיום שישי, היו שמים את זה על זה, עד ליום שבת אחרי הצהריים. אז עכשיו יש שם תפוחי אדמה, ביצים, רגל, חתיכות רגל, אתה יודע, רגל של פרה. כן, כן. רגל, בשר, כן.
מאוד, אוכל כמו מאוד. חמים. כן, חמים בדיוק, חמים. ואיפה מכינים אותו? מה זה מפל? בשיר, בשיר, בשיר. אתה מכין את השיר ואתה שם אותו שם, הוא מתבשל. כל אחד ואיך היה מבשל אותו. הבנתי. בסדר. אז באמת דיברת על שבת. אתה יכול לתאר לי מה קורה בשבת, איך נראית שבת, מה עושים בערב שבת, מה אוכלים? תראה, בערב שבת, מה אנחנו עושים? הולכים לבית כנסת. מה שהיה טוב, איפה שאני הייתי גר, אנחנו היינו גרים למטה, ובית כנסת מעלינו. בית כנסת מעלינו. אז היינו עולים לבית כנסת, מתפללים, אחרי שגמרנו את התפילה, יורדים לבית, קוראים, לפני הקידוש קוראים כמה דברים, אחר כך עושים קידוש ואוכלים. המאכל הראשון זה לחוץ בחמש, זה הדבר הראשון. אחרי זה מרק, כל מיני מרקים היו, עם בשר, הרוב עם בשר, אנחנו לא היינו מכירים, הרוב זה רק בשר. אין עוף ומשהו, עוף היינו עושים אותו לבד. עוף לבד, היו מבשלים את העוף לבד. ואחר כך נותנים פירות, אחרי זה פירות, כל מיני פירות של העונה. זהו. ובשבת בבוקר ככה? שבת בבוקר, היינו גם הולכים לבית כנסת, חוזרים בסביבות 10 וחצי, יושבים על השולחן, סלטים וכל מיני דברים. יש כאלה שעושים אפריטיף לפני האוכל. איזה אפריטיף? אז זה אפריטיף, כל מיני סלטים, עם ערק, עם זה, כל אחד איך הוא, מה הוא אוהב. בירה, זה. זהו. נשמע טוב. אוקיי, אתה אומר שאכלתם הרבה בשר בקר. איפה קונים את הבשר בקר? איך קונים אותו? היו חנויות רק של היהודים. חנויות רק של היהודים היו, לא היה של היהודים שהיו, הם שוחטים בעצמם, ומשם היו הולכים וקונים את הבשר. וזה בשוק נמצאת החנות? בשכונה? בשוק. הולכים למלח אל-באלי. היה גם במלח זדיד, היה מקום שהיו קוראים לו מרשה. אתה יודע מה זה מרשה? היו שם כל... שוק שהיה בו מה שאתה לא רוצה. שוק שהממשלה בנתה אותו. בנתה חנויות וזה, והממשלה בנתה אותו, והיו, למי שרוצה להזכיר, היה מזכיר, היה פותח או חנות של בשר, או חנות של דגים, או חנות של ירקות, כל מיני חנויות היו שם. כמו שיש פה, איפה החנות של אבא הייתה? של אבא שלי? כן. בדיוק על יד הבית. הבנתי. לא במרשה. לא. החנות של אבא שלי, הבית פה, החנות פה. וחנות, לא חנות קטנה, חנות ענקית. חנות ממש גדולה. יפה. אוקיי, בסדר. אז אני עכשיו רוצה לשאול אותך, דיברת על בית הכנסת, היו הרבה בית הכנסת בשכונה? היו בשכונה, היה בית כנסת איפה שאני קורא, היה בית כנסת רבי משעות טולדנו, קוראים לו משעות טולדנו. זה גם סבא, זה זה סבא של הסבתא שלי. קוראים לו משעות טולדנו, היה לו בית כנסת איפה שאנחנו מתפללים, היה למעלה. והיה עוד בית כנסת של דוד מרזן. כל הבתי כנסת, רובם, כל הבית כנסת היו רובם, השמות שלהם, על שמות של אנשים שבנו אותם. ועוד בית כנסת של בן עמרה. בן עמרה. זה בית כנסת ענק, זה היה בית כנסת גדול מאוד. בית כנסת זה. זה הבית כנסת, הבתי כנסת. והיה, חוץ מזה, הייתה ישיבה. הייתה ישיבה מאוד גדולה.
קוראים לזה ישיבת רבי מיכאל. רבי מיכאל. רבי מיכאל. בשכונה גם כן. יותר למעלה, למעלה. ישיבת של רבי מיכאל, וזה הרבי מיכאל הזה, זה היה אשכנזי. הוא לא היה מרוקאי, הוא אשכנזי, הביאו אותו במיוחד בשבילו, הוא עשה את הישיבה הזאת, הוא עשה ישיבה ענקית הייתה, ישיבה ענקית, זה רבי מיכאל. מעניין. זה רק מכנה שהנה אתה תשאל, והיו באים מכל מרוקו ללמוד שמה. מכל מרוקו היו באים ללמוד בישיבה הזאת. אתה לא הגעת לשם. אני לא. כן. אני לא. אני עכשיו רוצה לשאול אותך קצת על חגים. אולי פסח, אתה יכול לספר לנו קצת מה ההכנות לפני פסח, מה קורה בחג עצמו? הכנות. הרוב זה האמא שהייתה מנקה. היא הייתה עושה ניקיון בכל הבית, וזה, אמא שלי הייתה עושה רוב הדברים, זיכרונה לברכה, הניקיונות, וגם השוק, היא הייתה קונה את הכל, כל המצרכים, היא בעצמה הייתה קונה מהשוק. זהו. מצות הייתם קונים או מכינים? מצות הייתם קונים או מכינים? לא, מצות היינו קונים. הבנתי. באיזה שפה קוראים את יש מצות שהיינו מכינים אנחנו בעצמנו. כן. מצות, שכחתי את השם. מצה שמורה. לא מצה שמורה. זה, מצה שמורה, לא. מצה שהיו מכינים אותה עם מיץ תפוזים. באמת? כן, זה היה מצה מיוחדת. אשתי יודעת, זה... מה? מצה שהיו מכינים עם מיץ תפוזים. מצה עשירה. תקרא לזה מצה עשירה. איפה היו עושים את זה? הם היו עושים את זה בבית. בבית. כן. מנקים את הכל והיו מכינים את המצה הזאת. היו מכינים מאוד טעימה, היא מאוד טעימה. זה מצה עגולה, קצת עבה. היא לא הייתה דקה כמו המצות שקונים, היא קצת יותר עבה. מצה מאוד טעימה. באיזה שפה קוראים את ההגדה? כמו בספר, כמו שאנחנו מתפללים, אבל האבא שלי, אחד היה קורא בעברית, והוא היה עושה בערבית, והיה קורא את זה בערבית. טעם שאכלו זדוד נף מסר, אתה מבין? לא, אבל תמשיך. טעם, זה המצה שאכלו אבותינו במצרים. אני לא זוכר, אני כבר עזבתי את זה, אבל הייתי יודע גם להגיד. אבל בספר, יש לי ספר שכתוב גם בעברית וגם בערבית. יש לי ספר כזה. אולי נדבר עכשיו על יום כיפור. אתה צמת? צמתי. מאיזה גיל? אני צמתי מגיל 13. ומנהג כפרות? כפרותינו עושים, אם תבוא לשמוע, יותר טוב מישראל. היינו קוראים, אם זה גבר, תרנגול. אם זה בחורה, עוף. לכל אחד, לא קונים עוף אחד או שני עופות ועושים כפרות לכל הבית, אם הם 12 או 14, עושים כפרות עם העופות. לכל אחד עם הזה, והיה בשוחט על יד הבית, ושוחט לחייזה, ומשלם לו. זה ככה, היינו... זה בשביל הנושא הזה, באמת זה היה מאוד יותר טוב מפה, יותר טוב מהארץ. טוב, עוד איזה חג מעניין? פורים, שבועות, סוכות? פורים זה פורים. מתחפשים? מתחפשים? מי שרוצה להתחפש, מי שלא רוצה, לא רוצה. איך נראית קריאת מגילה, רעשנים? מה קורה? לא כמו הרעש שעושים פה. קוראים מגילה רגיל. קוראים, הרוב החזן קורא את המגילה. הרוב החזן הוא שקורא את המגילה. זהו. סוכות? בניתם סוכה? סוכות בנינו, זה סוכות בנינו סוכה כמו שצריך.
פה שוקה כמו שצריך, בנינו שוקה מעץ, ועליה זה, בנינו שוקה טובה. למה אני משאיר את המרפסת הזאת? זה מרפסת בשביל הסוכה. יפה. ואיך מקשטים את הסוכה? מה שמים מקשטים. בפנים? אני הייתי מכין מנייר, הייתי מכין את העיגולים האלה, מדביק אחד עם השני, והייתי מקשט את כל השוקה. כמו שעושים היום. כן, זה במרוקו היית עושה את השרשראות האלה. כן. וואו, יפה. ופירות? מקשטים גם עם פירות? פירות, אנחנו לא. לא. יכול להיות כל מיני עדות, כל מיני עדות זה משהו אחר. יש כל מיני עדות, העדה הזאת עושה ככה והעדה הזאת עושה ככה. אנחנו לא, בבית לא עשינו זה, עם פירות ועם... הרוב זה קישוטים מנייר. אתה חגגת בר מצווה במרוקו? כן. כן. אתה יכול לספר לנו קצת על הבר מצווה שלך? הייתה לי בר מצווה מאוד יפה. הייתה בר מצווה, עשו לי, ההורים שלי עשו לי חליפה בצבע אפור בהיר, חליפה כמו שצריך. בר מצווה בחוץ לארץ, כמו פה גם, זה בלילה, עושים מהערב עד למחרת, ולמחרת עושים ארוחת צהריים לכל המשפחה. אז זה ממש מסיבה. ממש מסיבה. כן. הבנתי. ועלייה לתורה בבית כנסת? עליית תורה בבית כנסת. מקבלים מתנות? מקבלים מתנות, כן. יצא לך להיות אולי... הרוב זה כסף. כסף. גם שם היה אותו דבר עם נושא של כסף. הכוונה מזומן. מזומן, כן. יצא לך להיות בחתונה במרוקו? בחתונה, כן, הייתי, למה לא? רגיל, גם פה, כמו בישראל. חתונה כמו בישראל. כמה זמן נמשכת חתונה? החתונה נמשכת שם בחוץ לארץ, היו ממש עושים 7 ימים. כן. 7 ימים היו עושים את החתונה. עושים יום ארוחה, מזמינים את המשפחה ועושים ארוחה. הבנתי. אני רוצה לשאול אותך על קברי צדיקים, הילולות. אני אגיד לך פה, אני לא יכול לענות לך, אני הייתי כהן, ולא הייתי הולך לבתי עלמין, לא הייתי נכנס לבתי עלמין. הייתי רק רואה במלח, יש לנו שם 2 בתי עלמין, אחד במלח אל-באלי הישן, ואחד במלח זדיד. במלח זדיד, כל הבתי עלמין עם שיש, עם זה, ובמלח אל-באלי בלי שיש. בנייה, בונים את זה, בלי זה, וזהו. אבל במלח אל-זדיד היה כמו שצריך. אבל לא הייתי רואה את הבית העלמין, רק הייתי רואה אותם רק כשהייתי עולה על הגג אצלנו. מעניין, ואתה בעצם היית צריך אז להתרחק מהבית עלמין. כן, גם היום אני לא נכנס לבית עלמין. אז עוברים לצד השני בעצם של המדרכה? לא, מתרחקים קצת, לא. אסור להיות על יד הקברים. למה שזה מטמא, הכהנים הם טהורים, וללכת להתטמות. בטח. אוקיי, סיפרת קצת על רבנים. יש עוד אולי רבנים, פייטנים, ככה שיצא לך להכיר? יש לי רבנים, יש לנו, היה בבית כנסת שלנו, היה לנו רב מאוד טוב, אני לא יודע, אולי גם שמעת עליו פה בישראל, היו קוראים לו רבי ברוך טולדנו. בבני ברק הוא היה, אם אתה שמעת עליו, רבי ברוך טולדנו. והיה לנו עוד רב מאוד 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 מוכר, רבי יוסף מסש. משש? מסש. מם שין א' שין. זה היה לנו רב מאוד מאוד זה. גם פה בישראל, הוא מוכר, גם פה בישראל. מה, לא שמעת אף פעם את השם הזה? כן, עלו לישראל. מה, לא שמעת אף פעם את השם הזה פה בישראל? טולדנו אני חושב שכן. ויוסף מסש לא שמעת? לא נראה לי. מעניין, דווקא הוא יותר מוכר. הבנתי.
אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מה ההורים חשבו על ישראל, על ירושלים, על ישראל, איך הם התייחסו לארץ הקודש? הם התייחסו, הם אהבו את המדינה. חיכו לעלות? עלו, שאלו, אבא שלי הלך, מצא לו עבודה, הוא התחיל לעבוד, אם שמעת, ביפו מור, אם אתה מכיר יפו מור. זה בית חרושת שהיו עושים מיצים, מיץ, רק מיץ היו עושים, מיץ תפוזים זה היו קוראים לזה, המקום הזה יפו מור. הוא היה עובד, הוא היה שם, לאט לאט הוא חזר בתור אחראי, והוא התקדם שם, הוא התקדם דווקא טוב. זהו, רק אבא שלי עבד, אמא שלי לא עבדה אף פעם, אמא שלי אף פעם לא עבדה. הגיעו שליחים, ציונים, שליחים מישראל, הגיעו אליכם לבית, לבית כנסת. אתה פגשת שליחים? עליית הנוער? לא, אני לא זוכר. בשביל מה להגיד לך, כן, לא, אני לא זוכר. אני לא זוכר. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על קשר עם הלא יהודים. בוא נתחיל אולי מהמלך. אתה סיפרת שאבא היה תופר. אבא שלי היה תופר למלך, תופר לו חולצות, תופר למלך, והיה לוקח לו את זה לרבת. היה לוקח לו בעצמו את זה לרבת. הוא היה תופר ממש, זה כמו שצריך. אבא שלי היה מוכר הרבה, לא רק למלך, גם לצרפתים, כל הצרפתים שהיו באים מצרפת למרוקו, היו באים במיוחד לאבא שיתפור להם חולצות. למה היו שם לא כמו פה, שאתה הולך קונה חולצה. שם היו תופרים חולצות. באמת, היו תופרים חולצות. והוא היה נוסע לרבת, אבא? כן. היו באים לוקחים אותו. כמה זמן המסע הזה? יום היו לוקחים אותו מהבוקר וחוזר לוקח לו מידות למלך וחוזר בשביל לעשות לו את החולצה. לוקח לו את הבדים, מה הוא רוצה, איזה צבעים הוא רוצה, איזה תופר. אחרי שהוא גומר, לוקח לו אותם. כן. מה היה היחס עם המוסלמים, האנשים ברחוב? תראה, המבוגרים, הערבים המבוגרים, הם לא היו עושים שום דבר, הם היו ידידים. למה? בוא אני אסביר לך למה. למה הערביות היו עובדים אצלנו בבית. זה המוסלמיות, היו עובדים אצלנו בבית. הייתה לנו אחת שהיו קוראים לה מילודה. מילודה, ככה היו קוראים לה. היא הייתה עושה רוב העבודות, כבישות וזה, לא היה מכונת כביסה. אני לא אשקר לך, לא היה מכונת כביסה, היה מילודה, זאת הייתה מילודה, היא הייתה מכבסת בעצמה, הייתה מכבסת, מנקה את הכלים, כל זה, מנקה רצפה, מנקה זה, כל הדברים. רוב הדברים היא הייתה עושה. היא הייתה, אבל לא עובדת יום אחד בשבוע. כל הזמן היא עובדת. כל הזמן. שבת, ראשון, שני, שלישי, כל השבוע היא עובדת. רק לפעמים שהיא רוצה, בערב היא הולכת ולמחרת היא באה. היא הולכת לכפר איפה שהיא, ולמחרת היא חוזרת בחזרה. זהו. אז אתה אומר שהיחס עם המבוגרים היה טוב, היחס של המבוגרים, הצעירים יותר, הם היו בעייתיים. הם הרוב היו אוהבים לזרוק אבנים. לזרוק אבנים, ממש הם זורקים אבנים, הם היו זורקים אבנים עלינו. אנחנו נגיד, אנחנו היינו במגרש מאחורי הבית, הם היו באים ומתחילים לזרוק אבנים עד שהיינו הולכים. זה היה מסוכן? מסוכן? הרגשת סכנה? אז מה, ודאי שיש סכנה. אתה יודע, תחטוף אבן כזאת בראש, מאוד מסוכן. הם רצו לפגוע בכם.
אז ומה, זה מה, כל הכוונה שלהם לפגוע בנו. די שזה... הבנתי. והיו, חוץ ממה שתיארת, היו, אתה זוכר אולי פרעות ככה יותר, אולי לא, אתה... תראה, תראה, היינו במצב כזה עם הערבים כמו חברים וזה. הם לא היו עושים, איפה שאני הייתי גר, במקנס, הערבים לא היו עושים שום דבר. הם היו, חוץ מהצעירים שהיו זורקים עלינו אבנים, הם היו בסדר גמור. אף פעם לא היה בעיות איתם, אף פעם לא היה בעיות עם הערבים. אתם, כשעזבתם, אתם הסתרתם את זה? הזכרנו מה? הסתרתם את זה שאתם עולים לישראל? תראה, שלא אמרנו לאף אחד, לא אמרנו לאף אחד. אבל עלינו ארצה, אבל מכרנו את הבית. מכרנו את הבית. תדעו, למה מכרתם את הבית? שואלים אותך שאלה כזאת, למה אתם... אז לפעמים היינו עונים להם, אנחנו עוברים למקום אחר. לא אומרים להם שאנחנו באים לישראל, אבל הם היו יודעים, הם היו יודעים. תאמין לי שהם היו יודעים. מה לקחתם איתכם? הבאנו איתנו מלא ארגזים. ארגזים. לא ארגזים שאתה מכיר, הקטנים האלה. לא, זה ארגזים של 1.5 מטר על מטר. ארגזים מעץ. היו את כל מה שהיה לנו בבית במרוקו, שמנו בארגזים והבאנו את זה לישראל. גם רהיטים לא, רהיטים, רוב הרהיטים לא, רהיטים לא. אבל הרוב, כל הדברים, השמיכות והזה, הכל הבאנו לארץ. נשארו דברים? יש לך כאן? יש לך פה בבית דברים ממרוקו? אולי איזה שמיכה או משהו. כן, שמיכה כן יש לנו, כן. היו שמיכות מיוחדות. הייתה שמיכה שהיו קוראים לזה, איך קוראים לשמיכה הזאתי? שמיכה מחממת מאוד, שמיכה של מרבת. מרבת היו מביאים אותה. צמר, נכון. היא הייתה בצבעים עם פסים כחולים, והיא הייתה לבנה, שמיכה לבנה, מצמר, ממש צמר. היה שמיכות יש לי, אם אני לא טועה, יש לי אחד פה. אז אולי נצלם את זה. אולי נצלם. כן, אני אגיד לאשתי, רגע, היא תבואי את זה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מה בעצם בסופו של דבר הסיבה שהחלטתם לעזוב את מרוקו? מה גרם לכם לעלות לישראל? תראה, מה גרם? אתה רואה שאנשים... רוב השכנים שלך עוזבים, ורוב זה, ואתה יודע שהשכנים שלך הם מספרים לנו שאנחנו הולכים לארץ. אז מה, כולם הולכים, אז גם אנחנו באים אחריהם. זה הסיבה, לא היה שום סיבה שבאו, רצו להרוג אותנו או משהו. לא, אף אחד לא הייתה את הבעיה הזאת שמישהו רצה להתנקם בנו או משהו. לא היה שום בעיה כזאת. בסך הכל, אתה רואה כולם עולים, אז אתה עולה אחריהם. יש כאלה שהלכו לצרפת. הרבה הלכו לצרפת. ויש כאלה שבאו. תראה, אמא שלי, זכרונה לברכה, היא רצתה לבוא לארץ, בגלל שההורים שלה כבר עלו. ההורים שלה והאחיות שלה וכל זה, הם עלו לארץ. אז היא הייתה צריכה לעלות גם היא לארץ. אתה מבין? אז אנחנו הלכנו אחריה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול, אתם עוזבים את העיר שלכם, לאן אתם הולכים? מה המסע שלכם? הגעתם לצרפת? לא, לצרפת לא נשארנו הרבה בצרפת. לא, באנו ישר לארץ, באנו ישר מצרפת, היינו בצרפת, אם אני לא טועה, איזה שבועיים בצרפת, אחר כך עלינו ארצה. איפה בצרפת? זה היה מקום מיוחד, כן, היה מקום מיוחד, שכחתי, נכון, שכחתי איך קוראים לו, כן. המחנה עלייה. כן, אחר כך באנו ארצה. אוקיי. אבל זה לא היה מטעמנו, זה מטעם,
זה לא היה מטעמנו שאנחנו באנו ארצה. הם הביאו אותנו לארץ, הסוכנות היהודית. אתה זוכר מה ההתרשמות הראשונה שלך כשאתה רואה את ארץ ישראל, את נמל חיפה? מה הייתה הרגשה? תראה, אני אגיד לך את האמת, הייתי קטן. הייתי בגיל של שבועות ה-14-15, לא התרשמתי, לא כמו בן אדם, באתי לעיר אחרת. סך הכל זה הייתה... למה לא הייתי מכיר אף אחד, רק שהלכתי לבית ספר, התחלתי להכיר אנשים, ואנשים גם שעלו מאותו עיר, מאיפה שאני עליתי. אז ככה, אבל ככה לא היה לי שום התרשמות טובה או לא טובה. וברגע שאתם ככה יורדים בנמל חיפה, איך היה היחס? לא, קודם כל לא באנו באונייה, להגיע לארץ מצרפת, להגיע ארצה, באנו במטוש. אוקיי. מטוש. זהו. לקחו אותנו, כשהגענו ללוד, אני זוכר שאימא שלי, זיכרונה לברכה, התעקשה שהיא תלך רק לאשדוד. למה? זה קודם כל בגלל שההורים שלה היו גרים באשדוד. ושנית כל, כולם אמרו לה אשדוד, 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 היה לה שם מאוד טוב. זהו. אז בכל מחיר היא רצתה רק שנגיע לאשדוד. זהו. אני לא הייתי מתערב בדברים האלה. האמא הייתה יותר. עשו לכם טיפולים נגד כל מיני כימיקלים, DDT, דברים נגד גזזת, היה דברים כאלה? אנחנו לא... לא קרה. אוקיי, אז אתם יורדים בלוד, מבקשים אשדוד, מה קורה, איך אתם מגיעים לאשדוד? בהתחלה לא רצו, אחר כך הסכימו והביאו אותנו לאשדוד. איפה ישנתם בהתחלה? בהתחלה ישר נתנו לנו בית. נתנו לנו בית קטן, אני זוכר היה בית קטן. טוב, לא היינו משפחה ענקית. היינו בסביבות אני וההורים שלי ואיך קוראים לזה? 4. היינו 4. השאר הבנות נולדו כאן. רבקה ופנינה, אם אני לא טועה. נולדו כאן. אוקיי, איך הסתדרתם מבחינה כלכלית? סיפרת שאבא עבד במפעל? אבא עבד ביפו מור. מבחינה כלכלית היינו בסדר גמור, לא היה חסר לנו שום דבר. למה גם הביאו כסף מחוץ לארץ. ההורים שלי לא היה חסר, לא היה... מי היו, אתה מספר שלמדת פה בבית ספר. כן. מי היו החברים שלך? החברים החברים שהכרתי פה בארץ. חברים שהכרתי וחברים רובם. והיה עוד איזה אחד שעוד הכרתי אותו, שלמדתי בתלמוד תורה במרוקו, במקנס. אתה מבין? שהיינו באליונס. גם הכרתי אותו, היו לי כמה חברים כאלה, היו לי איזה 2 או 3 אם אני לא טועה, 2 או 3 אם אני לא טועה, שהייתי מכיר מחוץ לארץ. היו חברים לא מרוקאים גם? חברים לא מרוקאים? אחר כך הייתי הולך עם הרבה חברים. דיברת עברית עם החברים? עברית? עברית, צרפתית. היה הרוב צרפתית. הבנתי. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך עוד כמה שאלות קטנות. אמונות טפלות, עין הרע, היו כל מיני טקסים, יצא לך לראות אולי נגד עין הרע? תראה, במרוקו, מתי שהיה עין הרע,
האימא הייתה לוקחת, היה מין כזה שעם, le charbon, comment on appelle le charbon? עם פחם. היו מדליקים את זה, והייתה זורקת שם מין אבן כזאת לבנה, זורקת אותה בפנים, היו מדליקים את הפחם וזורקת זה עם כל מיני בחור, אני לא יודע איך קוראים בחור בעברית, אני לא יודע. כמו קטורת כזאת. קטורת? קטורת, כל מיני קטורת, והאבן, וזה זורקת את האבן הלבנה הזאת, זה נדלק, ואחר כך מהאבן הזאת היה יוצא כמו עין. באמת, תאמין לי, היה יוצא כמו עין. היו לוקחים את זה ברצפה, שמים אותה ברצפה, ודורכים עליה ושוברים אותה. את העין. את העין. זהו, זה ככה. מעניין. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך אם אתה זוכר קצת פתגמים וביטויים בערבית. זה בעיה. אני לא כל כך בזה, אני לא זוכר, באמת אני לא זוכר, לא בשביל... קללות? קללות, מכיר כמה קללות. אין על בוק, אין על אומק. זהו, זה מה שאני מכיר. זה הקללות שאני הייתי מכיר. ומה התרגום של זה לעברית? מה התרגום של זה לעברית? בעברית, מה זה אומר? אין על בוק זה הנעל של אבא, לא הנעל של אבא שלך, מקללים את האבא ואת האמא. הבנתי. טוב, ניסים, אנחנו לקראת סוף הרעיון. אני רוצה לשאול אותך, איזה מסר אתה רוצה להעביר למי שיראה את הרעיון הזה? מה המסר שלך לדורות הבאים? מה המסר שלי לדורות הבאים? שיהיו אנשים שאוהבים לעזור, שאוהבים לתת. זה המסר שלי, זה תמיד היה המסר שלי, צריך לעזור. אם אתה רואה מישהו שחסר לו משהו, אתה צריך לעזור, אתה צריך לתת, אתה צריך לזה. אני ככה, ההורים שלי ככה חינכו אותי. ככה, זה מה שאני יודע. כל השאר. זהו. זה, אוהב תמיד זה, לתת ולעזור ולזה, מי שצריך לזה, מי שחסר לו משהו, תיתן לו. אתה לא יכול, לא יכול. אבל אם אתה יכול, צריך לעזור. זהו.